מי שמקבל את הכדור בהוצאת חוץ זו קבוצת אום אל-פחם שעדיין מנסה להיות נוכחת בתוך הרחבה, הכדור יותר מדי קשתי ולכן הוא לא יכול להפתיע את ההגנה. אלא שביטה הזו הייתה יכולה להביא את אום אל-פחם ליתרון של 1-0. איזו הזדמנות של אום אל-פחם כבר בדקות הפתיחה. לוזון מבקש, גם מקבל, יש לו הגברות טובות, אבל בינתיים הוא מעט את הקצב של ההתקפה הזו, מנסה כדור טוב, עדיין על, כמעט על מפתן ה-16 מטרים, מנסים להכניס, והנה 1-0, כן! אום אל-פחם עולה ליתרון של 1-0, וזה האיש שכובש את הלבבות וגם את השער הראשון לזכות קבוצת אום אל-פחם. זהו שער מרתק של גל לוי. זהו ננה הקוסה, פורץ קדימה, יכול למרכז, הנה השוויון! איזה שער! שער יוצא מן הכלל של מורגן, האיש שהצטרף רק השבוע להפועל עכו, מקבל מרכוז מן הסרטים. בני מורגן, יש לו את חגני, והמקדמה הזו מאפשרת לו עכשיו ללכת קדימה. הנה עכשיו הקוסה, הם השני, וזה צריך להיות 2-1, לא! כישופים שם בתוך מלבן ה-16 מטרים. אלי חזות בהחלקה, או יופי של תרגיל, והכדור עכשיו יכול לעצמי עכשיו שני, וני הכדור ברשת. איזה יופי של הופעה פנומנלית של מורגן פרייר, האיש שכובש את השני לזכות אקו, כאשר הוא מסיים באופן קלאסי התקפה מהירה לאחר טעות בצד השמאלי של הגנת אום אל-פחם. אז הנה אום אל-פחם מנסה להביא את התשובה מבחינתה, והנה ההזדמנות, אבל הכדור לא מדויק. איזה משחק, 27 דקות של כדורגל, כבר 3 שערים. דנה לא יגיע לכדור, אבל הנה עכשיו ההזדמנות. הכדור עכשיו זה 2-2, כן! מה תאמרו, מה תגידו על סגה סטמבי שדיברנו עליו לפני כמה רגעים? איזו התמצאות בתוך הרחבה, איזה וקום שהוא ממלא, אבל איזה גם חור שנפער בהגנה של אקו. וסגה סטמבי שסבלה מליהוק לא כל כך מוצלח, בן אריאלי שבפעם הראשונה מגיע לקבוצה, והנה עכשיו ההזדמנות, והנה, אבל הכדור איכשהו, על ידי רזי אבו חמדן יוצא לקרן. חזות, איכשהו מגיע לחגני. איתי סופיר, יש לו שליטה אדירה בכדור, סופיר. הנה עכשיו ההזדמנות, לא עם בעיטה מרושלת ורשלנית שכזו. סגה סטמבי, סרדל, יש לו בעיטה חזקה, סרדל! עשה מעשה חלילי מאתמול. זהו, הסתיים לו המשחק. אקו הובילה פעמיים, אום אל-פחם השוותה פעמיים, והמשחק הזה שהיה מרתק מעין כמותו במחצית הראשונה הלך ודעך.